טוב, אז אני רוצה להיות חיריק. זה לא טוב. וזה קצת מרחיק אותי מלהיות חיריק. מלהיות קמץ. לא, חיריק. אתה רוצה להיות חיריק? אני רוצה להבין ההבדל בין חיריק לדגש קל. שם נקודה. דגש קל זה באמצע והחיריק זה מלמטה. אוקיי. הבנת את התשובה? מה זה? זה לשון עברנו. מה? מה, אמצע וזה? רבי נחמן אמר שאתה צריך להפוך להיות חיריק. הוא אומר, למה חיריק? למה לא קל דגש קל? כי החיריק, כי הדגש זה באמצע. למרות שכשרבי נחמן אמר חיריק, לא אכפת לי אם זה באמצע. עיקר שתי נקודה, לא אכפת לי באיזה צד. אוקיי, הלאה. זה הקוצו של יום? דיברת על לשתוק. את רוצה להיות חיריק? כן. אני הבנתי ש... מה זה אומר עבורי חיריק? בלי רצונות. בלי רצונות זה חיריק? זאת אומרת, את כבר כחיריק מתחילה להחליט למציאות מה צריך להיות. זה מה שרבי נחמן אמר. גם רוצה משהו. מה אני שאלתי? רגע. אם זה היה שיעור בליקוטי מוהר"ן, אז היית אומרת לי מה רבי נחמן אמר. אני שאלתי מה את רוצה. אני אגיד לך. מה את רוצה להיות חיריק? אבל כחיריק את כבר מתחילה לנהל את המציאות. תקשיב, אני כחיריק רוצה להיות בלי רצונות. את חיריק. אז בוא נאמר שאני... רגע. את רוצה להיות בלי רצונות? זה תרצי. שנייה, את רוצה להיות בלי רצונות? רבי נחמן אמר, ישמע ביזיונו ידום וישתוק. יש לך רצונות? יש לך רצונות? כן. זה מבזה אותך? כי את לא רוצה. כן. אז זה מבזה אותך. תשתקי. אז מה, אז אני רוצה לדבר על השתיקה הזאת. כן. כי אני נגיד... את רוצה לדבר על השתיקה? כן. למה לדבר על השתיקה? אחרי זה נשתוק. אמרו לך לשתוק. קומי מחר לא. אני רוצה להבין. אבל מה שאמרו לך זה לשתוק. אמרו לך לשתוק. בסוף את צריכה לשתוק. למה את מחכה ממחר אני אשתוק? תשתקי. עכשיו תדברי. כי את עוד לא יודעת מה זה לשתוק. זה מה ש... תראה, רבי נחמן אמר שצריך לשתוק אפילו במחשבה. רבי נחמן אמר, מי שרוצה לעלות לעולם המחשבה, צריך לשתוק. הוא אומר, אפילו אם אתה חושב מחשבה לא נכונה, זה גם כן מסיח את דעתך. צריך לגמרי לשתוק. זה גם אומר לא לשתוק. זאת אומרת, אני רציתי להבין יותר מה זה, אני חושבת שזאת שאלה פרקטית. בתוך הסתכלות, להסיר את זה. ואני אומרת את זה כי אני רוצה תכלס להבין מה זה אומר לשתוק. מה זה אומר לשתוק? זאת אומרת, נגיד אם אני... הוא רוצה רק פרקטי. היא רוצה להבין את המהלך, מה הוא עושה. לא. מה כאילו הוא התכוון? היא רוצה להבין מה פירוש המושג לשתוק. כי כשאני חווה ביזיון, אז האינסטינקט הראשוני שלי זה לדבר על זה. עם עצמך אפילו. גם העבודה שלי זה לשמוע אנשים שמדברים על הדברים. עם עצמך אפילו. לא, עם עצמי, עם אחרים, עם כל העולם כאילו, וזה מקל עליי כביכול. השאלה אם לשתוק, אני מניחה שלשתוק לא מדבר רק על המובן הזה של הדיבור. ובאמת גם אני גורם בנזק לאנשים שאתם מדבר על הביזיונות שלהם, כי יש איזו גישה שאומרת שצריך לעבר ולשתף ולא להרגיש לבד עם זה וכל מיני כאלה. וגם באמת אם אני לשתוק הוא דיבור פנימי. האם את גורמת נזק או לא, את זה את צריכה לדעת על עצמך. אם את חווה שהדיבור שלך על הבעיות שלך גורם לך נזק, זה גם גורם לאחרים נזק. אז אי אפשר לדעת. תראי, לשאול האם את גורמת לאחרים נזק בזה שאת שומעת את הבעיות שלהם, תשובה להיות בטוחה זה רק אם תהיה בטוחה אם זה עושה לך טוב. אז בוא נדבר רק עליו. אוקיי. אז מה את רוצה לשתוק? מה השאלה שלך? את התחלת בזה שאת רוצה להיות חיריק בכלל. נו, אז מה השאלה שלך? חיריק זה אומר לשתוק. לא. הוא אמר איך תהיה חיריק על ידי שתשתוק. הוא לא אמר שחיריק זה לשתוק. אוקיי, סבבה. מה, אתה רוצה להיות חיריק? תשתוק. אם תשתוק זה יהפוך אותך להיות חיריק. ואז שתהיה חיריק אז תוכל להתחיל לדבר. גם זה כתוב בספר. כתוב שעד שאתה לא חיריק אז תוכל לדבר. אם נהיה תחריק, עכשיו אתה יכול לדבר. וזה מעניין, מה זה לדבר הזה? מה זה לשתוק הזה? לדבר זה לדבר, ולשתוק זה לשתוק. וממש ככה כאילו? זאת אומרת, אם אני אוכלת כאפה, אני אבלע, לנשום, לשתוק? אבל תקשיבי, גם מישהו מרביץ לך, נגיד לדוגמה, ואת שותקת, זה גם כן סוג של דיבור, כי את אומרת, אני חייבת לשתוק. יש אלימות צמאית. את מדברת, אני חייבת לא להגיב, זה גם דיבור. אם את אומרת, מישהו קילל אותי, אני כועסת עליו, זה דיבור. אם את אומרת, לא, אני לא כועסת עליו, לא, אני לא כועסת עליו. זה גם דיבור. שתיים זה דיבור. נו, אז מה הפתרון? לא זה ולא זה. נו. או מסקנה חותכת שהדרך הזאת היא עבודה בעיניים. עבדו עלינו. נו. הנה, זאת הוכחה. נכון. כי גם לשתוק זה דיבור. אבל סור. מה זה להיות חיריק?
לא חירי, קודם כל תדע לשתוק. להיות חירי, זה מדהים. בוא נגיד, מה זה להיות חירי? איך לשתוק? ומה זה לשתוק? ומה זה לדבר? ולמה הוא התכוון? תעשה מזה תיאוריה שנוכל להבין. כדי לא להבין, לבצע. כי מה שהגענו להם, בלה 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 בלה, אפנו לפה, אפנו לפה, אנחנו בשלמה, חזרנו למטה, לא היו תיתום. תגיד לי, מה קורה בהרדמה? בהרדמה? בהרדמה. מה קורה? מה שקורה בהרדמה זה מגיעים למצב שלך אנחנו בנושא אחד ואתה בכלל בנושא אחר ואתה אומר לי כאן מה הם דיברו נראה שעברת מה שעושים טוב, תקשיבי להיות חיריק בדימוי זה בעצם להיות כלום בסדר, זה הכבוד להיות חיריק ולשתוק, איך אפשר לשתוק? כי כל מה שלא תעשי זה דיבור גם אם תגידי אני לא כועסת וגם תגידי אני כן כועסת שניים זה דיבור איך לשתוק? אבל איך לשתוק? אז הפתרון בסוף זה לחפש את האמת. אני טוען שהתרגולות שפה בסוף יגרמו לך לשתוק. ואני מסכימה. מה זה אומר לשתוק? מה זה אומר לשתוק? זה אומר שתגיעי למצב שאת כמות יכולה לדבר 24 שעות ביומה על כל נושא ולהתאמץ יותר מדי. ולשתוק בו זמנית. ולשתוק. מה הכוונה? הכוונה היא, תראי, כל דבר הוא דיבור. כל רצון זה דיבור, יצירה, את מדברת. לדוגמה, נגיד שאת לוקחת כוס מים ומוזיזה, ודיברת. את אמרת, אני רוצה שזה יהיה פה דיבר באמצעות פעולה. לדוגמה, כל דבר זה דיבור. נגיד שאת חושבת לעצמך, אולי אני אלך לשם, דיברת עם עצמך. שתמיד זה דיבור. אבל איך לשתוק? על ידי שאת מסתכלת לתוך הדברים, משמע ביזיוני דום וישתוק, אם מישהו מבזה אותך, תשתקי, איך תשתקי? פשוט תבדקי למה זה ככה, האם זה טוב, האם זה רע, עד שתגיע למקום ששותקים. מה זה מקום ששותקים? המקום שבו לא מבדילים מדבר לדבר, ואז ממילא שותקים. השתיקה היא אמורה לבוא ממילא. אם את באופן אקטיבי שותקת, אז לא עשינו שום דבר. כי כאילו, כי גם את אומרת, תשתקי, תשתקי, זה גם דיבור. את צריכה לעשות משהו שמישהו ישתיק אותך, תשתיק אותי. אינה, כאילו אני, כי אם את תשתיקי את עצמך לעשות משום דבר, ואינה צריכה מישהו ישתיק אותך. מי יכול להשתיק אותך? את, אני מסביר לך איך. מסביר לך איך, אם כל דבר תשאלי, זה משנה, זה לא משנה, זה לא משנה, זה כן משנה, מי אמר, אולי הפך, אולי הפך, אולי הופ, בסוף תגיעי למצב שאת מעצמו תשתיקי, שכבר תשתיקי, לא יודעת. כאילו, החוויה עצמה תשתוק, מעצמו. מבינה מה אני אומר? לא תהיה אמירה. לא תהיה כאילו אמירה. לא תהיה שום הגדרה, לא תהיה שום הגדרה. זאת אומרת, אני בודקת האם זה טוב, האם זה רע, האם זה משנה, אם זה לא משנה, זה עצמו יגרום לך לשתוק. במידה ואני מגיעה באמת, צריכה להגיע לעומק ההיפוכים שמקזזים אחד את השני. נכון, זה תמיד באופן יחסי גם כן. ככל שאת יותר פנימה, את יותר שותקת החוצה. ואז כשתגיעי פנימה... נכון. יש תהליכים שאת כן מצליחה בהם יותר? כן. ומה לדוגמה את מצליחה את זה? לא, את אומרת, בתהליך הזה לא מצליחה, כאילו שאת כל כך מצליחנית שרק בזה את לא מצליחה. את אמרת, בתהליך הזה אני לא מצליחה. כאילו, את רומזת לנו, תקשיב, יש תהליכים אחרים שאני מצליחה. למשל, יותר ממה שאת מצליחה בתהליך הזה? אני באמת מבינה על מה אני מדבר? הרבה מהמקרים. אז גם הרבה מהמקרים את מצליחה בתהליך הזה. אני מצליחה עם עצמי לבד לעשות את האם זה טוב, האם זה רע, האם זה טוב. אתם שמתם לב לאיזה מילה אני תפסתי אותה? זה גרוע מאוד, כמו שיחה, זה גורע לך. אני תפסתי אותה למילה שאומרה, אני בתהליך הזה לא מצליחה. אני טוען שאת לא מצליחה באופן כללי, זה לא קשור לתהליך הזה. את לא מצליחה באופן כללי, שום דבר את לא מצליחה לסיים אותו על סופו. שום דבר את לא 100%. לא משנה מה נזרוק בחיים שלך, שום נושא את לא הנה. זה 100% טוב, זה 100% טוב, רק התהליך הזה לא מסתדר לי. משהו בגישה הכללית שלך צריכה להשתנות. לא מצליחה, לא מצליחה, כאילו שאת דברים לכם שאת כן מצליחה. את מצליחה באופן יחסי, כפי כמה שאת משקיעה. זה הסיפור. או תרצי פחות, ואז לא תצטרכי להשקיע, זה גם כן. או שתשקיע יותר, או שתרצי פחות. מה את מבינה? מה? לא הבנת? לא, הבנתי. הבנתי שאתה מגיע לקטע של המה הבנת. נכון, מה הבנת? הבנתי שהשתיקה היא לא יכולה להיות פעולה, אלא תוצאה
של, של חקר, של תהליך שאתה מלמד, נגיד, פה, שהוא בעצם בדיקת ה... הבדיקה הזאת שהיא של למה זה טוב ולמה זה רע, זה בעצם להפוך את זה למשהו מאוד יחסי, אני חושבת. זה כאילו את יורם בעצמך עם אקדח משתי קול. אוקיי. את גורמת לעצמך להיות אקדח משתי קול. מה זה אומר? כמו שאת יורה, זה גם שכל יפה. אתה יורה ולא שומעים את הקול של העירייה. אתה מבצע את הפעולה, אבל אתה לא חווה את הנפרדות של הפעולה, אתה חווה פחות. זאת אומרת, זהו, אתה לא שומע את כל העדף, את כל... לא, קצר. כי הפכים מקזזים את עצמם, ואתה לא שומע את הפעולה. אז ואני מאבד משמעות ומאבד... בדיוק, דרך אגב, בחיים שלך יש הרבה דברים שאת שותקת. מעצמו. מה לדוגמה? אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד, השמיכה הזאת, היא מסודרת בצורה מסוימת, נכון? כמו שעשיתי אוכלן. למה היא לא מסודרת אחרת? למה היא לא מסודרת אחרת? יפה. עכשיו, האם התאמצת? לשתוק? לשתוק שלא יהיה אכפת לך איך זה מסודר? לא. למה? כי את לא מבינה, רגע, למה שזה יהיה אכפת לי, נכון? זאת אומרת, כשאת לא מבינה למה שזה ישנה, אז מעצמו זה לא משנה. כאילו להגיע לרמה ש... שחוויות שבעבר היו משנות לי מאוד, ברמה רגשית ושל זהות ובלה בלה, להגיע לרמה של שתיקה כלפיהם, כמו שאני בשתיקה כלפי הדברים האלה, זה... לא, לא, זה, לא, זה עוד דבר קטן, כי השמיכה הזאת כן מטרידה אותך. תגידי לי, הפיל שיש פה, אולי תוסיף אותו טיפה שמאלה. זה מטריד אותך? הפיל, את מוכנה לדחוף אותו טיפה שמאלה? לא. למה? לא מטריד אותי. יפה, כי... אז את צריכה להגיע לכזה דבר. אז את צריכה להגיע לכזה דבר. יותר, לא רק שהשמיכה מטרידה, כמו שהפיל, את לא מנסה להוסיף אותו פיל, זו שמאלה. כן. שהמציאות, לא תגידי למציאות זו זו שמאלה. זה שום דבר. אולי אפשר, אה? לא, אני יותר גרוע מזה. אני אומר, לזוזי שמאלה, זוזי שמאלה, ואין לי מושג מה קורה פה. אבל מצד שני, יש גם את האמת היחסית שאנחנו, אנחנו משחקים את הכדורגל בסוף, נכון? נכון. אנחנו משחקים. לא רק בסוף, אבל... איזה חסידה בגלל? אז אני אסביר לך. את צריכה ללמוד לשתוק. כי את עוד פעם שואלת שאלות. איך אפשר גם וגם? איך אפשר גם וגם? מה זאת אומרת לדבר? לדבר הכוונה שתוכלי לעשות... נגיד לדוגמה, להחליט החלטה זה סוג של לדבר. נגיד, זאת אומרת, אני מחליטה ללמוד פה. אני מחליטה לגור פה. זה סוג של דיבור, אני מדברת, זה מה שאני רוצה. עכשיו, למה בן אדם קשה לו להחליט? למה קשה לו לדבר? כי הוא לא יודע לשתוק. הוא לא יודע להשתיק את המחשבות שאומרות לו, אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה לא טוב, אולי זה אומרים לו, שתוק. חלס, שווה. עכשיו אם זה שווה, עכשיו אם זה שווה, עכשיו אתה יכול לדבר, עכשיו אתה יכול להגיד זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה, ככה אני חושב. כבר אין לך את המחשבה שמשגעת אותך בדברים. ושווה זה לא דיבור? כאילו שווה גם? שווה זה שתיקה, שווה זה שתיקה. יש פחות התנגדות, יש אין בזה. טוב, הבנו את הנושא. נניח. לא, מי אמר נניח? מה?